אנחנו חיברנו כרגע 16 תחנות מגיע מכאן? מגיע לפה, משדה תמר, זה הפלטפורמות, נכנס באשדוד. מגיע ככה? מגיע ככה לאזור התעשייה. אנחנו כרגע, מתקן כזה, יש בערך 40 מתקנים כאלה שנבנו בארץ ומשרתות 16 תחנות כוח. שהם מבסטים את הלחץ בעצם? מבסטים את הלחץ וגם סופרים כמה גז עובר לכל לקוח. זה לתת גז לנגב, לתת גז למדינה.